טוב, אז מה לכל חברים, כאן איתי ביזנס חדש, ואם עדיין לא נרשמתם על הערוץ ונלחצתם על כפתור הלייק לסרטון עכשיו שעולה, אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאב ועל כפתור הלייק ועל כפתור הבא. מה חברים, אינטרו, מתחילים. כאן איתי וכל העם פה. אני! לג בעומר, לג בעומר, והיום אנחנו פה בסרטון חדש. אוקיי, אז היום אנחנו בעצם הולכים לעשות סרטון על לג בעומר, והנה מה קורה. טוב, תקשיבו, זאת המדורה, זה אילי. לא, לא, לא. אני נרשמתי לו לרוץ, זה הזמן. אני התחלתי לסמן את זה מכוונה עכשיו, בגלל שהשקיעה כבר עומדת לרדת, ואני עומד לסיים את הסמן הזה בערב, ואנחנו נרשמתי לסבא וכאלה. אז חברים, נחכה שקיעה, ונחזור. טוב, אז מצאתי כאן שני אלה. אוקיי, ושם הם בואים את כל הנוף, את כל זה, ואת השקיעה. זה לא כל הכיתה, זה כמה ילדים לא הגיעו. כן, כמה ילדים לא הגיעו וכמה ילדים גם הלכו. כל הילדים שאתם פה רואים, אוקיי? הם מי שבאו, ויש גם ילדים שבדיוק הלכו, שהתחלנו בסרטון. אז חברים, אני יורד למטה ואני אחזור אליכם. אוקיי, אז רדתי לפה למטה. תראו. זה המדורה. אוקיי, ובדיוק התחלנו לעשות מדורה שהיא של... אל תיגעו במקלי הצנוע! זאת המדורה. אני מפחד להפיל את הטלפון. אז תקשיבו! אוקיי, אז אנחנו בואו עכשיו, ואני עכשיו החלטתי שאני הולך להסביר לכם כמה דברים. אז כן חברים, אני מצלם עכשיו עם טלפון חדש לגמרי, נראה לי שאני אעשה עליו סרטון. רגע. הנה נבו. מדורה. ואם עדיין אני עכשיו לא נערוץ, זה הזמן. אוקיי, אז רגע, אני רואה עכשיו לעלות למעלה, כי אמרו שאני שם יש שקיעה טורפת. עכשיו מצלמים תמונה, מצלמים פה תמונה של השקיעה, כאן עם כולם, אז אני אראה טלפון. אוקיי, הנה הם חופרים. אתם עושים אותי כשלא היה. למה לא אמרת לו? אני אמרתי לך לקראת. אוקיי, אז אני אסביר לכם מה קרה. בעצם אילי איבד את הטלפון. אוקיי חברים, תקשיב, זה ממש מוזר שהוא איבד את הטלפון ככה. אני לא ידעתי את זה, אוקיי חברים. אם אתם עדיין לא נרשמתם לערוץ ושמתם לייק, וזה עכשיו הזמן שלכם, תרדו למטה, תחזרו על כפתור עליי, עכשיו. ונגעתי סובה, ונגעתי גו, וצבא נגעתנו, נובה. אוקיי, אז תקשיבו, נראה לי שאני הולך לעשות את הסרטון הזה, זמן מה? אור. אוקיי, תקשיבו. בוקר, אוקיי? רומי! יש פה את הדבר הזה, נכינו פצצת השם, אה? תוציא את זה, תוציא את זה. אם אני, מה אתם חושבים על הפצצה? האם הפצצה זה טובה, והאם הפצצה זה לא טובה? תשמעו לי, מה אתם חושבים? איזה פצצה? זה מכונת השן. מכונת השן, פצצה. אותו דבר! מכונת השן. אוקיי, תכתבו לי מה זה מכונת השן. מכונת השן נקודה. או פצצה, או פצצת סירחון. מכונת השן נקודה. ומה אתם חושבים על המכונה או הפצצה הזאת? מכונת השנה הזאת. מכונת? תראה אותי. בייבי, יגע, ויש. אם עדיין נכנסים לטיק טוק, אתם מוזמנים עכשיו להיכנס פה למטה. סתם. פה למטה. בוא נראה. אוקיי. אוקיי, כבר נראה את המנוע כמו שאתם רואים את האור מסביבי.
לזה אני מתכוון. שנייה, בוא נעשה את זה. הנה. רואים את הדגל? חברים, הבוקר ירד סתם. עוד תקשיבו, מגבירים את זה מרגע לרגע, אנחנו ממש לא יודעים מה הולך לקרות, אבל בינתיים זה, הנה, אנחנו מסתכלים פה. הנה, תראה. רגע. בוקר, חושך. עכשיו במלך חושך. שנייה. הנה, תקשיבו, לזה אני מדבר כשלילה, לזה אני מדבר כשבוקר, אוקיי? זה ממש טירוף מטורף, אוקיי, חם קצת. חם קצת! קצת? קצת חם? הרבה. לא, זה חם! לא, בקטנה, בקטנה. אוקיי, תקשיבו, ממש באמת האש. אחי, זה ייפול, תראו, יש שם מדורה, כמו שאתה רואה שם. אתם לא צריכים להתקרב, זרו! כנראה הגזמנו קצת, אני אחזור לך כשנפוץ את הכל. אוקיי, תקשיבו, זה מה שקרה. קצת. אני אעשה את זה ככה. לא, היה הרבה יותר גדול. עד השן זה היה. לא, זה היה ענקים. אני אגיד פי אלף מזה. כן, נכון. שנייה. אני אחזור אליך. אוקיי, אני ואילן פה. אנחנו מים. אוכלים קצת, כי לא אכלתי מה זה הפיצה הראשונה שלי. אז נתחילים. אכלתי פיצה אחת, אבל אתה מדבר. איפה תפוחי אדמה? תפוח אדמה. אצלם. זה לא זה, זה לא זה. אהבה שיפוד. אוי. When I get this toad, when I get this toad. מה זה, אילן? זה בדיוק המילים. אילן, אתה לא באמת עושה את סרטונים בערוץ הזה שלך. לא, אתה לא עושה בסוף של היוטיוב? לא, יש לי בעיה עם תוכנת עריכה, אני צריך למצוא תוכנת עריכה טובה אחרת. חם. אז פוח אדמה זה של מישהו? שייך. יופי, סבור שלי. לך לקרוא את יוטיוב אצל רון. טוב! אוקיי, אז הנה חזרנו, הצלחתי לפתוח לי את זה. יש לנו התחלתי כבר לאכול. בוסוב! בלוואי. מה קורה?